שלום. לקראת החגים, עונת הנסיעות, אנשים שוקלים גם את השיקול הביטחוני. אז הנה שוב פעם הזדמנות להציץ ולראות את האזהרת מסע שמתייחסת למרוקו. מי שרוצה לעשות את זה באופן עצמאי יכול להגיע לאחד ממנועי החיפוש, גוגל, בינג או אחר, להקליד המטה לביטחון לאומי, להיכנס לאתר שלהם, בחר אזור בו קיימת אזהרת מסע, אנחנו מדברים על אפריקה, ופותחים את התפריט, יורדים למרוקו. כאן אנחנו רואים שעל מדינה זו חלה אזהרת מסע. אני מקליק והדף של מרוקו נפתח לי. אנחנו רואים בכותרת שבמרוקו אזהרת המסע היא איום פוטנציאלי מתמשך. סתם להשכלה, המילה מתמשך היא תוספת מהעת האחרונה, כי כמו שאפשר לראות במקרא לרמות איום, אנחנו רואים שאין דבר כזה איום פוטנציאלי מתמשך, אלא איום פוטנציאלי שהוא במקום השני במדרג הזה של 5 השלבים, 5 הדירוגים, וזהו דירוג נמוך יחסית. ובכן, אז כאן ניתן להתרשם מהערכה של גורמי הביטחון ביחס למרוקו, כשההמלצה העיקרית היא לדחות נסיעות בלתי חיוניות. כלומר, אין כאן הימנעות מנסיעה, לא להימנע כמו למשל בטוניסיה, רק לצורך ההשוואה נקפוץ לטוניסיה ונראה מה הם כותבים שם. ובכן, כמו שאתם יכולים לראות, אזהרת המסע לטוניסיה היא הרבה יותר חמורה. היא כבר מטפסת 2 שלבים מעלה, בהגדרה של איום קונקרטי גבוה. בואו נחזור למרוקו. התוספת של המילה מתמשך מתייחסת להערכות מצב שמתקיימות מפעם לפעם, בדיוק כמו בסקירה שאני עשיתי לפני מספר חודשים. תוכלו לראות את הקישור לוידאו הזה למי שיהיו מעוניינים. שתהיה לכם נסיעה טובה ובטוחה. תודה שצפיתם. אני נועם ניר.